יהודי יובל רקנטי, את יושבת ראש נטל, וצריך להיערך לתקופה החדשה, זה לא רק לקורונה היום, אלא ל-20-25, ל-20-30, הרי זה לא רק 23 שנה שאתם חיים, אלא אתם רוצים לחיות, כמו שאומרים, עד 120 ואפילו יותר. אנחנו עוד נדבר על זה, הנושא של, אנחנו רוצים להמשיך לחיות עד 120, אבל בואו נתמקד עכשיו במה שקורה בכאן ועכשיו. למעשה, אנחנו היינו בתהליך ארגוני במהלך השנה האחרונה, וחלק מהדיונים היו על איך אנחנו נתנהג כארגון חברתי שרוצה להיות זמין ונותן שירות למי שצריך. איך נעשה את זה? ואז דיברנו על כל האפשרויות לתקשר באמצעים אחרים ולא בפגישות אישיות, ורצינו ללמוד ולהתפתח, והתחלנו לבדוק את האפשרויות, ובמחי יד הגיעה הקורונה, ותוך יום היינו מאורגנים כבר בשיחות זום, היינו מאורגנים בקו לתת מענה מהבתים של המתנדבים, היות ואסור לצאת מהבתים. כל הארגון הפך להיות וירטואלי. וירטואלי, אבל מאוד אנושי, מאוד אנושי, כי הפגישות הן באמצעים שאפשר לראות אחד את השני, בצד הטיפולי, בצד הארגוני, בישיבות הצוות, בפגישות עבודה, בכל דבר שאנחנו עושים. בקו זה אף פעם לא ויזואלי, זה רק אודיו, שומעים אחד את השני, וככה אנחנו ממשיכים באמת, ואנחנו משתכללים כל הזמן, כולם כבר למדו איך להיכנס, איך לעשות מיוט, איך להרים את היד, ומתנהלות שיחות של 20 איש, של 10 אנשים לפי הצורך, אנחנו כבר משתתפים בוובינרים שמשתתפים בהם גם 100 ו-200 איש. אתמול הייתי בוובינר שאפשר היה להיכנס אליו עד 1,000 איש, ונכנסנו כ-400 וכמה אנשים. זה היה של המגזר השלישי, פגישה מאוד חשובה, וחשוב להזכיר אותה, וזה בהקשר שאמרת עד 120 לנטל, אז מצוקה מאוד גדולה במגזר החברתי, מאוד חשוב להעלות אותה. תקציבים לא מועברים, יש מסרים על כך שתקציבים יקוצצו, וזו בשורה מאוד לא טובה, היות וחלק מהארגונים החברתיים, חלק גדול, למעשה כולם, חלק מה התקציבים שלנו הם ממשלתיים. חלק מההכנסות שלנו, מהכספים שאנחנו משקיעים בעשייה שלנו, באים מהפילנתרופיה. גם הפילנתרופיה נפגעת בזמנים כאלה. אנחנו כולנו יודעים מה קורה בבורסה, השקעות, אי אפשר לדעת, זה מוקדם עדיין. ייקח כמה חודשים עד שאנשים ידעו האם יש להם כסף פנוי לפילנתרופיה, גם בארץ וגם בחול. אז חשוב מאוד לעשות ככל שניתן מול הממשלה, להאיר אור אדום ולהסביר שלמעשה העבודה של המגזר השלישי היא לא רק חשובה, היא שמה חיים לכל כך הרבה אנשים, בייחוד לשכבות היותר חלשות. בכל היבט שלא תסתכל, אם זה אנשים עם צרכים מיוחדים, אם זה אנשים עם מוגבלויות אחרות, אם זה חלקים של החברה שלא יוכלו לקבל אפילו אוכל, דברים אלמנטריים, שלא נדבר על טיפול נפשי, שלא נדבר על עזרה מסוג אחר, על מוסדות שלמים שהם המגזר השלישי. אין להם הכנסות עצמיות. עכשיו, כל הנושא של הכנסות עצמיות הוא מאוד מאוד אקטואלי. אנחנו עושים את זה כבר כמה שנים, מוכרים שירותים של נטל, גם בארץ וגם בחול, במטרה שהעבודה שלנו והעשייה שלנו לא תהיה תלויה רק בפילנתרופיה או בתקציב ממשלתי. אבל עדיין, אנחנו מגיעים בערך ל-30% הכנסות
עשייה, נקרא לזה עסקית. עשייה שיש בצידה שכר. אבל כל השאר עדיין מסתמך על תקציבים ממשלתיים ועל פילנטרופיה. אז כמונו, ככה ארגונים רבים, לצערי יש כבר ארגונים שסגרו, רוב הארגונים, כ-50% הוציאו את העובדים שלהם לחלט, זה המון, המון אנשים נמצאים עכשיו בחלט, וזה מסכן את העתיד של המגזר השלישי. אז זה חשוב לקחת את זה במלוא הרצינות, היות והקהלים שנעזרים על ידי ארגוני המגזר השלישי, הם נוגעים לכולנו, אנחנו לא מודעים לזה אפילו. לא נדבר על בתי חולים, שזה עמותות. הרבה מהם מתנהלים על ידי גיוס תרומות. עכשיו, המצב בבתי חולים הוא מדאיג מאוד, בעיקר בגלל הצוותים הרפואיים, סליחה, גם החולים כמובן, אבל אני אומרת, הצוותים הרפואיים, ראשית כל כביתי רופא, חתני רופא, אחייני רופא, ואני יודעת מה קורה בעולם הזה של בתי החולים, עד כמה הם מועדים להידבק, להדביק את הילדים ואת בני הזוג שלהם, הורים, כלומר סבים סבתות, כרגע מנועים בכלל מלגשת ולעזור להם, זה מאוד מאוד מורכב. וזה גם משפיע על ה-well-being של הרופאים שהם דאוגים בזמן שהם עובדים ומטפלים בחולי הקורונה ובחולים האחרים שלהם, מה קורה בבית? הילדים לא בגנים, אין מסגרות, וצריך לדאוג להם. באמת קמו כמה גופים חברתיים שעושים יופי של העבודה ושל נתינה, אם זה סבים וסבתות שמבשלים ומכינים לילדים של הרופאים, הם סבים וסבתות חדשים, שמביאים את האוכל לבתי הרופאים, אם זה אנשי מקצוע שפנויים לעזור גם לרופאים בשעת המצוקה הזאת, וארגונים שדואגים להביא מזון למי שצריך, ולעשות בייביסיטר לילדים של הרופאים, ולא רק רופאים, של כל עובדי מערכת הבריאות. כולם נמצאים עכשיו בצו 8. כן. זה לא מצב שמישהו שער אותו. אז כולנו נדרשים למאמץ, כולנו נדרשים לעשות כל אחד מה שהוא יכול ומה שהוא מוצא לנכון. צריך לפקוח את העיניים ולראות איפה אפשר לתת ולהיות למען האחר. זה ממש תקופה של מלחמה. אי אפשר לחשוב ולהרגיש נוח בבית ולהגיד כיף להיות עם הילדים, כיף לא יודעת מה לעשות, כל דבר, לראות טלוויזיה, ליצור וכו'. מי שיכול ושיש לו, יש לו את הכוחות והיכולת, שיפתח את ליבו ואת עיניו ויסתכל החוצה ויראה איפה הוא יכול לעשות משהו למען האחר. זה מאוד מאוד חשוב ונחוץ. יהודי יובל רקנטי, יושבת ראש גנדיר ויושבת ראש נטל, תודה רבה לך. תודה, ושנהיה כולנו בריאים. תודה רבה. זה חשוב.